בטבע ישנן תופעות נפלאות שאנחנו לא תמיד שמים לב אליהן. אבל יש גם תופעות מסוכנות שכדאי שנערך עליהן, כמו פפילומה. נגיף הפפילומה הוא נגיף נפוץ ביותר, המועבר במגע גופני בעיקר בזמן קיום יחסי מין. בחלק גדול ממקרי ההדבקה, מערכת החיסון שלנו מתגברת על הנגיף ומעלימה אותו. אבל במקרים מסוימים, עלולים להתפתח תסמינים לא נעימים. מה שהכי מסוכן הוא שתסמינים אלו יכולים להתפתח למחלות סרטן, כמו סרטן הפין או הלוע בקרב בנים, ואילו בקרב בנות, בעיקר סרטן צוואר הרחם. מעל 230 נשים חולות בסרטן צוואר הרחם בישראל בשנה. למעלה משליש מהן לא מצליחות להירפא מהמחלה ונפטרות. בממוצע, תלמידה אחת בכל כיתה עלולה לחלות בסרטן צוואר הרחם. החדשות הטובות הן שקיים חיסון אפקטיבי נגד נגיף הפפילומה. החיסון מונע את ההידבקות בנגיף ביעילות של 99%. מתן החיסון נחקר במשך 15 שנה ונמצא בטוח וללא תופעות לוואי חריגות. לכן הוא מומלץ ביותר על ידי ארגון הבריאות העולמי ונמצא בתוכנית החיסונים של 56 מדינות ברחבי העולם. בישראל החיסון ניתן חינם כמענה הכרחי לשמירה על הבריאות. הדרך הטובה ביותר להתמודד עם פפילומה היא פשוט למנוע אותה.